אומר המדרש, מדרש תנחומה, באותה שעה שנתוודע יוסף לאחיו, צבח יהודה בקול גדול. באותה שעה שנתוודע יוסף לאחיו. יוסף מתוודע לאחיו, זה נקרא שעה של גילוי אמת. שעה, יוסף אומר, אני יוסף אחיכם. לכל אדם בחיים יש זמן, יש שעה של גילוי אמת. מה זה שעה של גילוי אמת? לפעמים הקדוש ברוך הוא תופס את הבן אדם, תופס אותו, וטק מראה לו את האמת שלו. יש... איזה עת רצון? זה עת רצון, אבל זה לא עת פשוטה בכלל. לא עת פשוטה בכלל כשפתאום השם פותח לבן אדם את העיניים ומראה לו נקודת אמת. זה נקרא בהתוודע יוסף אל אחיו. יש רגעים, רגעים בחיים שפתאום מתגלה לך נקודת אמת. אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי. הנה, זה אני, כן. חשבתם מה? חשבתם שתגמרו על האח הזה. טרוף טורף יוסף, הלו אני פה, אני חי, אני חי. נקודה. הרבה פעמים בחיים פתאום יש רגעים שאני יוסף אחיכם, שמתגלה לאדם נקודת אמת. פעם מתגלה לו גודל הכעס שלו. וואי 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 וואי, איזה כעס. פעם מתגלה לו גניבה, פעם, כל פעם מתגלה משהו אחר, כל פעם. האם זה מספיק? האם זה מספיק? לא, לא. באותה שעה שנתוודע יוסף לאחיו, צבח יהודה בקול גדול. לא מספיק נקודת גילוי אמת. צריך שבאותה שעה צבח יהודה בקול גדול. באה התורה ואומרת לך, באותה שעה, כשיש זמן שמתגלה נקודת אמת, באותה שעה צבח יהודה. צריך מיד שיהודה ייכנס לתמונה וייתן שם שאגה. יהודה זה ללמוד מהנפילה שהייתה לי עכשיו, שזה לא נפילה נקודתית. אלא שזה מהות. יהודה זה דלת, זה דלות. דלת, דלות, יהודה, יש בו דלת. זה ללמוד מהנפילה הזאת את הדלות שלי, שאני דל ואביון. אז ממילא אם הנקודה הזאת מגלה על המהות שלי, תסביר לי אם ככה מה זה כל ה-40 שנה שהייתי אדם ישר? זה יוד קי וו קי שמסובב אותי. באותה שעה שנתוודע יוסף לאחיו, צבח יהודה בקול גדול. יוסף לבד, זה התחלה רק, זה לא מספיק. זה חצי עבודה. אתה צריך להגיע למצב של ללמוד שכל החיים שלך התגלה מי אתה עכשיו. הנה עכשיו גילינו מה הבן אדם האמיתי, כדי שמזה נבין ש-40 שנות ישרות זה רחמי השם. יהי רצון שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו ללכת בדרך האמת, אמן כן יהי רצון.